הערות אלה מדגימות את אוכנת בגדי הים, גוטקס, מפעל שהוא בין הגדולים שביצרני בגדי הים בארץ. אז הנה מקצת הדגמים שהוצגו השבוע בגוטקס. זה הציונן פון גוטקס. גוטקס היה שם, שם בעולם. היו מגיעים למקומות שלא ידעו איפה זה ישראל, אבל ידעו מה זה גוטקס. כל העולם הלך אחריה, חיכה לראות מה היא עושה. אבל בעברת גוטליב יש גם משהו טרגי, מין סיפור יווני כזה.